קורה? חבר'ה, אני עכשיו אראה לכם איך להתקין מיינקראפט לטלפון. כן, אני כרגע בטאבלט שלי, של אבא שלי, וככה תתקינו מיינקראפט. אוקיי, תראו, לי בטאבלט של אבא שלי יש מקלדת, אז אני יכול גם לשחק. אוקיי, תראו, אין פה שום מיינקראפט בטאבלט. אוקיי, אז אתם צריכים ללכת לגוגל ולכתוב Axiom, פשוט תעצרו את הסרטון ככה. אוקיי, עכשיו אתם לוחצים על הראשון, על הירוק הזה וזה, אז אוקיי, עכשיו אתם לוחצים וכותבים M. אוקיי, אתם לוחצים פה וכותבים M. אוקיי, והנה אחרי שכתבנו M, הופיע לנו פה מיינקראפט. אתם לוחצים, זה המיינקראפט המקורי, ואתם לוחצים פה. אוקיי, עכשיו אתם לוחצים Start Download, אתם לוחצים להוריד בכל זאת, ואז אתם הולכים לפה, לקובץ. הקובץ זו נקודה מוג'אנג נקודה מיינקראפט 1.2.1.1 אפ. אוקיי, הקובץ אושר, לוחצים מתקין החבילה רק הפעם אחת. עכשיו זה עושה ככה, אתם לוחצים התקנה וזה מתקין. פתיחה, והנה המיינקראפט. עכשיו, במקום בירוק אתם לוחצים, הנה במקום הירוק אתם לוחצים על הלבן, זה הכי טוב. אוקיי, ואתם לוחצים פליי, פה, ואתם לוחצים פה, אתם יודעים, ככה. אתם כבר ראיתם סרטונים של מיינקראפט אם אתם אוהבים. אוקיי חברים, חזרתי, פשוט חוזר הרבה זמן, כי פעם ראשונה שאני מתקין, והנה, אתם יכולים לעשות את זה גם בטלפון, כן? אח שלי מציא, הנה, ופה הלבבות, פה האוכל. אתם יכולים לעשות גם קריאייטיב. בוא נספק קריאייטיב. הנה חבר'ה, אנחנו קריאייטיב. אוקיי.
אוקיי, חברים. בקיצור, זה המיינקראפט. הנה, ותראו פה, הנה, הוסיף לי פה מיינקראפט. כן, זה הסרטון. מקווה שנהנתם. ויאללה, ביי.